אנחנו כבר היינו מיועדים לתפקיד חשוב אצלו, ואותנו לא שלחו לתאי הגזים בלי סיבה. אז כאמור מגיע החורף, אנחנו עברנו כמה פעמים במשך החודשים בתוך המחנה וכל מיני מתחמים, ולקראת החורף כבר היינו עם הסתירות פוליטיות פולניות ורוסיות שהתנגדו למשטר הנאצי וקלו אותם בתוך אושוויץ. אז היינו חצי ילדות תאומות וחצי מהבלוק היה עם הסתירות נשים צעירות, הסתירות פוליטיות. תראו, אנחנו קיבלנו מעט מאוד אוכל ותמיד היינו רעבים וחלמנו על אוכל, בדיעבד גם לימודיי בגיל מבוגר וכל הספרים וכל החומש שנכתב, הסקתי את המסקנות שחלומות הילדות כנראה נתנו לנו איזה כוח חיים, כי חלמנו קודם כל על המשפחה שאנחנו נתאחד, וחלמנו על שוקולד וחלמנו על דברים שלא ראינו בתוך כל הזמן הזה במקום הזה. וכאמור זה כבר חורף, ואנחנו גם שומעים את היריות שהרוסים מתקרבים אלינו, ואני גם מאוד רעבה, לא יכולה להתגבר על הרע, והאנשים הרוסים קיבלו יותר לחם, אני לא יודעת מה הם קיבלו עוד יותר. היו להם חציו השני של הצריף, הצטבעות עץ פשוטות, והיו שם חתיכות לחם יבשות. אני לא שיתפתי את אחותי ואף אחד מחברותיי, כי אחותי לא הייתה מרשה לי, אני ככה תמיד נזכרתי שבבית שאבי פרק את הלחם, אז אחותי ואני רענו על החלק של הלחם, הנשיקה. אז הייתה שם חתיכת לחם, ואני עם השכל הילדותי הזה, איזה שבועיים אני מתבוננת ולא חשבתי שזה כבר משהו, זה אבן וזה לא לחם. ויום אחד ככה בשעת דמדומים האנשים הרוסיות, הם לא יצאו לאפל, הם כל הזמן הוחזקו בתוך הצריף, אבל הם נמו את שנתם, לא היה להם שום תעסוקה, ואני ככה, כמה חברות שלי ככה קצת אולי נמנעו. אנחנו חזרנו אחרי כל כך ייסורים ונפש וכל כך חלשים, ואפילו איזה אינסטינקטים יש לילדה. אני ניגשת לחציו של הצריף ואני רק נוגעת בחתיכת לחם היבש הזה, שזה למעשה לא היה ניתן להכינה, זה היה חתיכת אבן. באותו רגע נעורו כל האנשים האלה, הסתירות הפוליטיות, ותראו, יש שתי חדרונים קטנים, בו לא כזה וקאפו, אבל אין חסד, אין הרחמים, אף אחד לא מתערב, מביאים אותי לאמצעיתו של הצריף, איפה שהיה איזה מתחם, ואני מקבלת מכות רצח, מה נגיד לכם, משכו לי בשערות, ודרכו עליי, ואתם יודעים, כבר לא צעקתי, אמרתי, כמה טוב, אני אמות כבר, אני איבדתי את ההכרה שלי, לא ידעתי שאיבדתי, רק אחר כך הילדות סיפרו שאין מפאת חולשתם, כל ילדה תפסה רגל, וכל ילדה, שתי ילדות תפסו יד, וככה משכו אותי למיטה, הייתי